משנה בתענית מונה את הדברים שקרו בי"ז בתמוז, כמו שאמרנו בסליחות. חומות נפרצו, שריפת התורה, שבירת לוחות, צלם בהיכל, שהקודש חולל, חורבן רוחני. יש מקדש אבל זה פרוץ, יש היכל אבל בתוך ההיכל יש חול. ועבודת המקדש היא חסרה לנו בראש ובראשונה כגורם מכפר. חז"ל אמרו שיפה נפסוס כל הארץ, אמר רבי יצחק, הייתה משמחת כל הארץ. אדם עובר עבירה ודואג בליבו, עלה לירושלים והקריב קורבן ונסלח לו ויצא מזה שמח. השמחה היא, אמר רבי יהודה, מעולם לא לן אדם בירושלים בידו עוון. כיצד? תמיד ששחר מכפר על עוונות שנעשו בלילה. ההרגשה של טהרה, של קדושה, שלא סוחבים את העבירות איתנו, שיש בזה חשבון חדש, התחדשות, תמיד שבין הארבעים מכפר על עוונות שנעשו ביום. איך זה שהבית חרב? כי גוף פרי יודע לדחות את החיידקים שמאיימים, והוא מתחדש והוא גובר על זה, אבל ברגע שגברו העבירות אז הגוף לא יכול, הכל נהיה חולה, ואז המקדש חרב. עבודת המקדש חסרה גם בפן נוסף כגורם ליראת שמיים, ליותר טהרה, ליותר עבודת השם, ועצם לראות את העוצמה של כהנים, לוויים. כל זה חרב, ובכל זאת הגמרא המפורסמת בבא קמא וגם בבא בתרא לוחמים עם אנשים שיותר מדי מטבלים על חורבן ירושלים. הגמרא לא אוהבת את זה. הגמרא בבא בתרא דף ס' מביאה שהיה כת שאנשים רציניים שאמרו יש חורבן בית אז לא נאכל בשר. איך אפשר לאכול בשר כשזה לא קודשים? אתה זוכר מה היה? והרבנים מאוד לא אהבו את זה, אמרו תאכול בשר, אל תאכל פירות כי אין ביקורים. אמרו אתה מה? כן, לא נאכל פירות. אז הם כעסו, שומעים את זה בגמרא כאילו לא אוהבים את כל הגישה. אמרו אתה מה? לא תשתה יין, מים, יין קיבלו על עצמם כי אין ניסוחים. אחרי זה אמרו גם מים, אין ניסוח המים. אז הם הבינו שאי אפשר, זה לא מגיע לשום מקום וחזרו בהם. חז"ל פחדו מאנשים שמטבלים יותר מדי, והשיא של הפחד הזה בא לידי ביטוי בגמרא המפורסמת בבא קמא. שם כזה מסופר על אליעזר זעירא, המורה, תלמיד חכם עצום שהסתובב בשוק בנהרדה בבבל עם נעליים שחורות, נעליים זעירא. זעירא הכוונה היה חסיד, ענב, והיה לו תואר כזה של אליעזר זעירא, אליעזר החסיד, ידוע בחסידותו. אשכחי דבי ריש קלותא, באו נציגי השלטון שהם ממונים לפקח על הציבור, משטרה מקומית, תפסו אותו משוטט ברחובות עם נעליים שחורות. מה אתה עושה פה? באו שוטרים ואמרו, הוא אמר שמע אני מתאבל על ירושלים, אנחנו פה בבבל, אין מקדש, אין מלכות, אין טהרה, אין קדושה. והשוטרים אמרו אתה? מי אתה בכלל? רשמו דוח, עצרו אותו, הביאו אותו מחבוש. אמר לי את חשיבי תתאבלו על ירושלים, אתה מתאבל, מי אתה בכלל? אתה סבור יוהרב. חשבו, לא יודע איזה סעיף זה, איך אפשר לעצור בן אדם, מצאו סעיף שזה בעל גאווה. מה אתה מתאבל? התיאוע וחפשועה. שם אותו מחבוש. אז הוא היה צריך לצאת מהמחבוש. הוא אמר זעירא זעירא, אני קטן אבל בעצם אני אדם גדול. אמר לי גברא רבנא, אני תלמיד חכם. הגמרא ממשיכה. לא הבאתי את הגמרא, חשבתי שהכל פה. הגמרא ממשיכה, אמרו תלמיד חכם, בוא נראה. זה גמרא בבא קמא. אז התחילו לשאול אותו שאלות בהלכות נזיקין.
ושאלות מסובכות, איך בדיוק מחשיבים נזק, אם אתה לוקח את כל ההרוגה, שאלו אותו שאלות, והוא עמד בהצלחה במבחן של דירשו, וידע מה הוא מדבר, הראה להם שכוחו רב לו בנזיקין, בבא קמא נ"ט, באמצע בבא קמא הוא גם מתמצא, אמרו להם ככה, בסדר, משחררים אותו. והשאלה כמובן שאנחנו לא מבינים מה זה מחפוש לדבר כזה, למה הם צריכים, מה אכפת להם שיתאבלו על ירושלים, הוא חסיד, אז זה שמים אותו בצוהר וזה הם נוספים בו, אתה חשוב, מי אתה בכלל? והתשובה שמובאת בתשובה ידועה, שחז"ל מאוד פחדו שאנשים ייכנסו לדיכאון וכל עבודת השם במקום, לא מספיק לנו שאין לנו מקדש ואין שירת הלוויים ואין טהרה, אז יוסיפו דיכאונות על דיכאונות וכל עבודת השם תהיה משהו דיכאוני וזה גם צבוע. את חשיבי, תתאבלו על ירושלים, אתה גמרת ש"ס, אתה התעצמת בתפילה, בדבקות, בעבודת השם, וזה מה שחסר לך ירושלים, זה כל כך לא אמיתי, זה הבעיה שלך שאין לך קורבנות ואין לך לוויים, זה תירוץ, זה לא קושיה, אתה סתם חסר לך בדבקות ואתה לא יכול להביא, אז אתה מאשים את הרומאים, חסר לך בטהרה פנימית כי אתה הבאת את זה לעצמך וכל מיני נפילות אישיות שלך, וזה בעיה שלך ואתה מאשים שאין לך מקדש ואין לך מנגנון, זה צביעות, זה לא הבעיה. עכשיו אנחנו מבוכים לגמרי, אם לא זו הבעיה, אז מה אנחנו מתחילים עכשיו? תהליך ממושך, שיא הקיץ, של להיכנס לירושלים, אם זה לא הבעיה, אם אנחנו צריכים להיות בשמחה ושירה ולא דיכאוניים, אז מה אנחנו צריכים? גם את הדוגמית ואת האבילות שאנחנו נכנסים לאבילות הזאת מהיום. החז"ל אמרו שאבילות על ירושלים זה משהו אחר לגמרי, זה לא דיכאוני וזה לא שאין לנו אפשרות לעבוד את השם ושמיצינו הכל ועכשיו רק חסר לנו פרה אדומה ונהיה טהורים ונוכל לעבוד את השם. זה משהו אחר, עבודת השאיפה למקדש, לכהונה, מלכות, היא בעצם עבודה משמחת, עבודה מאתגרת, עבודה שמתאימה לאנשים בריאים. חז"ל אמרו שהבעיה שלנו הפוכה, שאנחנו לא מרגישים, אין בשר המת, אפשר לדקור אותו כמה שאפשר, הוא לא מרגיש כלום. כשהוא מתחיל לחיות, ופתאום הוא מתחיל לחזור להכרה ויש כאבים, אז כולם שמחים. זה סימן שהאדם שחי ומרגיש, זה סימן שאם יש כאבים, סימן שיש עוצמות ואנרגיות. אם אנחנו מתחילים להגיע להתחלה שאבילות הירושלים, זה סימן מעולה, ואנחנו מתחילים. זה לא היה ב2000 שנה שבאמת תכננו וסיירו איך עולים למקדש, ובאמת תנועה ושאיפות מעשיות, לחשוב איך לקרב את המקדש שלנו, ושאיפות אמיתיות לקדושה, כהונה, מלכות, ולכונן קוממיות ישראל כמו היום. אז זה סימן שאנחנו מתחילים לזכות ולראות בשמחתה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה עכשיו תוך כדי האבלות, הוא מתחיל לטעום מה זה שמחת ירושלים, בעצם השאיפה הפוך, כשיבנה המקדש יהיה לנו בעיה. אמרו את זה הרבה, שאין דבר יותר מזיק לאידיאלים ולחלום ולשאיפות, ניפוץ החלום זה כשאתה מממש את זה. מימשת את זה, כבר יש בית מדרש גדול, הלכתי איזשהו גביר אתמול, ואמרתי לו, הראיתי לו תמונה של בית מדרש ישן וחדש. הוא אמר, מה רבה ישן, הם הסתדרו מצוין. לא ביקשתי שיבנה עוד אחד. הראיתי לו את השתלשלות העניינים, הוא הסתכל על הישן ואמר, דבר חדש, אז זהו, הגעת ליעד, מה הלאה? וזה הבעיה, כשאין מקדש, אפילו יותר קל לשאוף למקדש, ושאיפות קודש
זה גוף הזה, זה אריכות דברים בספר שפתי חיים, ששאיפות של קודש זה עבודת השם הכי גדולה. כשהם מקדש אז צריכים להעלות את השאיפות, אז השאיפות הן עליונות יותר, אבל יותר קל לנו עכשיו, מסתכלים על המציאות והרבנות ומחלוקות וסכסוכים והשפלת כבוד התורה. מישהו רציני, יש איזשהו בעיות בתוך ההסדר, איזשהו שוקל להגיש, אני לא אומר את זה לרע, ייתכן שמותר לו וייתכן שטוב להגיש בג"ץ נגד ההסדר, משהו ויכוח שהוא ויכוח אמיתי ובסדר, ודיברו על חילול השם, ולצערנו זה קטן עלינו, זה לא הבעיה של חילול השם, חילול השם מסתדר, זה לא יהיה הכותרת הראשונה שאפשר לחשוב שכולנו נתמוטט אם נמצא שיש איזשהו ויכוח פנימי בתוך ההסדר. חילול השם לצערנו זה לא הבעיה, הבעיה היא שסתם זה יחליש אותנו כגוף, והמציאות שיש לנו ממה לשאוף ולהרבות כבוד שמיים, זה גוף עבודת השם של הימים האלה, לרצות עוד קדושה, עוד כהונה, עוד מלכות. יש במילים האלה שעוצמה, זה לא סתם מילים, שומעים את זה, קדושה, תורה, כהונה, מלכות, הכל ביחד. וחיכיתם לתורתי אבל לא חיכיתם למלכותי. חז"ל אומרים אתם הסתפקתם משהו קטן בלימוד בבבא קמא, וזה אחרי בבא קמא, אחרי בבא קמא אז הוא גברא רבא להתאבל על ירושלים. כמו שמביאים פה, אנחנו רוצים לבנות את הגברא רבא, את האישיות שיודעת, לא מתוך דיכאון והפוך, לא מתוך נמיכות קומה, מתוך שעלו נעלה יכול נוכל לה, שהר הבית בידינו, אז רוצים להסתער יותר תורה, יותר סנהדרין, יותר שלום, שלום במובן הגדול שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, ומתוך הכמיהה הזאת אז אנחנו מתעצמים מעצם הכמיהה, יש יותר כבוד מלכות שמיים. אומרת הגמרא בברכות, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל, וזכיתי לגילוי אליהו, ואמר לי בני מה קול שמעת בחורבה זו? אמרתי לו שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת אוי לבנים שבאמנותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי וגדיתי מבין האומות. ואמר לי חייך חיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, בכל יום ויום 3 פעמים אומרת כך, שיש צער השכינה על זה שאין מקדש, ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסת ובתי מדרשות ועונים יהי שמי רבה, יהי שמי הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, פתאום זה גמרא ממש קשה להבין מה הגמרא רוצה, אנחנו בשיא הדיכאון עם מקדש, שהקדוש ברוך הוא כביכול מתאבל איתנו ונהימות ובכי של צער השכינה וכל יום ומשהו שלא מפסיק, ופתאום הוא כשנכנסים בית כנסת ושומעים יש שמי רבה בעוצמות של בתי מדרש רועשות, אז הקדוש ברוך הוא פתאום כביכול מנענע ראשו מתלהב שמח ואומר אשרי המלך שמכנסים אותו בביתו. איפה זה ביתו? לא מקדש, בבתי כנסת, בבתי מדרש. מה לו לאב שגלה את בניו? למה עשיתי את זה? בואי להם לבנים, תראה מה גרמתי. יש פה שמחה עצומה ושבח והתלהבות גדולה מעבודת השם של יהי שמי רבה, לצד צער עצום. אז איך מבינים האם זה צער או שמחה? אז המהר"ל מביא שהשבח הזה, הגמרא אומרת שהשבח הזה שאומרים יהי שמי רבה, אומרים את זה בלשון ארמית, שלא יבינו אותו מלאכי השרת, שאינם מבינים בלשון ארמית. אף פעם לא הבנתי עד היום מה הכוונה שהמלאכים, מה חז"ל רצו להגיד בזה. ניתן להם קורס מזורז, לימוד שפה. מה זה הם לא מבינים ארמית? לא ירדתי לעומק דברי חז"ל, מה הם מתכוונים להגיד? שאנחנו כאילו עובדים על המלאכים ועוברים לשפה שהם לא יבינו. זה בינינו. הכוונה כמובן, וזה המהר"ל
מסביר דברים בכיוון הזה, שהמלאכים הם נמצאים בעולם אחר, הם נמצאים בעולם שהם לא יכולים להבין, וחז"ל אומרים שזה גם מקום יותר חיצוני מאיפה מההוויאני המלך חדריו, מאיפה שעם ישראל, הפרשת שבוע כתוב כעת יעקב וישראל מה פעל כל, לעתיד לבוא יהיה מחיצתן של ישראל לפנים ממחיצתן של מלאכים, ומלאכי השרת שואלים הם ירצו לשמוע מאיתנו מה הקדוש ברוך הוא, מה היו בדיונים הפנימיים שם, מה הקדוש ברוך הוא אמר לכם. לכן כאשר מזכירים לעולם לעולמי עולמיה, וזה מדרגת ישראל יותר גבוה מהמלאכים. הכוונה אי אפשר למלאכי השרת, אומר המהר"ל, להבין ולשבח את השבח הזה, מכיוון שמלאך הוא במדרגה יותר גבוהה, מלאכיו גיבורי כוח עושה דברו, אבל האדם רחוק מלעשות רצון השם, אבל יש לו יתרון רב. היתרון הזה שיש לאדם על המלאך, זה נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, הם אין עולם הבא, אין שאיפה, אין לאן לשאוף, הם הגיעו כבר, ואין להם גם את הרצון, הם לא מחוברים לעולם העצום שרצון לא שייך אליהם, הם עושים טבעי, באימה וביראה רצון קונם, בלי שאיפות לעוד, כי הגיעו כבר. לעומת האדם שהוא שואף, שהוא כל הזמן עולה, וזה היהי שמי רבה בשפה אחרת. מה זה ארמית? ארמית זה הלשון של תורה שבעל פה, שחיי עולם נטע בתוכנו, זה השפה שלנו שאנחנו מפתחים בתוכנו את השאיפות, ודווקא בלשון כזה אנחנו אומרים את המילים העוצמתיות שיהי שמי רבה, ששאיפות גדולות למשהו גדול יותר, קדוש יותר, ולשאוף להיות מחובר למשהו עצום, וזה לא הרגשה, זה הדבר שאנחנו רוצים לסיים, שההרגשה של שלושת השבועות לא אמורה להיות הרגשה של דיכאון ועצבות גדולה, ושאין לנו כלים לכלום. יש לנו המון כלים, לא מצינו, אפילו לא התחלנו למצות, והפוך, וכל הזמן מתחדשים כלים, ואנחנו מלאי אנרגיות ורצון לעוד, ובזה אנחנו בימים האלה קובעים את השאיפות למקדש עם כל מה שכרוך במקדש. יש פה דברים שארוכים, שהרב דני איזק, שפעם הזכרתי אותם פה, מאוד חושב שהם חופן בשבילי, הם מקרבים את עבודת המקדש יותר לעולם שלנו. הוא אומר שמורה נבוכים, והרב קוק מביא את זה בעולת ראייה, עובדי עבודה זרה טוענים, ועובדי המולך, שאנחנו באמת מוסרים את הנפש, ועבודת האלוקה ביהדות היא עבודה נקייה. אתם, מה ההבדל בין דתי לחילוני ביהדות? זה לא כזה גדול, הם מסתדרים מצוין בעולם הגדול, ויש לך כיפה, כובע, לא ניכר עליך. מה הדת מחייבת אותך? אתה הרי כמונו, ממש בדיוק אותו דבר. איפה המסירות נפש, ואיפה הדבקות, ואיפה אתה לא, זה לא משהו תובעני כמו להבדיל דתות אחרות, בוודאי לא כמו עבודת המולך, ועבודה שהיו מקריבים בנים, אין יותר מזה, זה השיא הביטוי שאני שלך ואני בטל ואני משתחווה בצורה כזאת שאני כלום, התבטלתי לגמרי, והעבודה היא מחייבת מסירות נפש ממש. ובאו אומות העולם, מעריך בנקודות, לא נלמד את הכל עכשיו, ואברהם אבינו, ואמרו אתה לא מוכן לכלום, אתה מדבר אלוקים, לא רואים, ולא משהו שמחייב עבודה, לא כל תובעני, והכל באיזי, והרבה שיחות על נעימות וזרימה עם הטבע ועם החיים. אז הדת היא ממש קל, וזה אברהם אבינו הראה, וזה סיפור העקדה, שאני מוכן
הקדוש ברוך הוא לא צריך ולא תובע, אבל מבחינתי זה כאילו שהקרבתי את הבן, וכאילו שהקרבתי את הכל במסירות נפש טוטלית, והשתחווה. כל קומה לפניך תשתחווה. מה שדיברו כל ספרי החסידות, שההשתחוויה תהיה תוך כדי שאתה פועל בעולם הזה, ותוך כדי שאתה מתקן עולם ושותף עם כן עם כוחות אלוקיים, ולא כוחות שמסירות נפש עד כלות הנפש, כי הפוך, כי אין סתירה בין הדברים. ובאמת הדבקות, עבודת השם, היא באמת עבודה של מסירות נפש. אני מוכן למסור את הדם, למסור את הכל, ואני כלום, וכל מה שאנחנו מרגישים במקדש, והעבודה הזאת חסרה לנו. ההתפתלות הזאת, התובעניות הזאת, הדת היא כל כך באיזי, ואנחנו כל כך מפחדים, ועושים את זה עוד יותר קל, ופחות תובעני, ומפחדים לדבר עם אנשים, להישאר שבועיים רצוף, ואולי גדול, אולי הם עשויים מזכוכית, ומיד יתנפצו, ואולי קרח שקצת נחמם להם, אז פתאום הם לא יהיו, ומפחדים לטבוע, ומפחדים מעבודת השם שהיא מחייבת. זה המקדש. המקדש גם היה חשבון. חטאתי בטעות. מה אתה רוצה? טעות זה שום דבר. והיום שום דבר, הכל זה כלום. מה הכוונה הכל זה כלום? אין חשבון אמיתי. אדם יכול לבוא ולהגיד עשיתי כך וכך. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. ואנחנו מסתכנים מהר מאוד והקדוש ברוך הוא ותרן. שחז"ל אמרו שמי שאומר הקדוש ברוך הוא ותרן, מבטרין לו מאוי, הוא כאילו כופר, זה כאילו להגיד שאין חוק משיכה, אני אשחרר את זה, זה לא ייפול, זה נגד הטבע, הקדוש ברוך הוא לא ותרן, כאילו לשכוח מקרב נקו ונקי. מהחיובים ומהאחריות במקדש, לא רק שיש את האחריות, והחיובים היומיומיים, חילת השבת בשוגג, יש לזה חשבון. קרה לך אירוע, זה לא איזשהו ברכת הגומל, זה מחייב להגיע למקדש, השתחווה, הקרבת קורבנות שזה מעין כלות הנפש ומסירות נפש ממש, ולהבין את עבודת השם הטוטלית הזאת, ולהיות גברא רבא, ועם אחריות, ולקחת את האחריות הזאת לפסים מעשיים, ופסים שמחייבים, שיותר תובעני, שכל אחד יותר תובעני מעצמו, וכל אחד הופך את עצמו להיות גברא רבא וחשיבת. זה לא דיכאוני והכל חרב וחרב עלינו עולמנו, אני חשוב, וממילא אני מתאבל על ירושלים בעזרת השם.